עכשיו אנחנו לרעיון הבלעדי עם הרב יהושע שפירא, ומדהים לראות הערב כיצד דווקא ליגה נגד השמצה, אותו גוף שאמור להילחם בשקרים נגד העם היהודי, מייחסת לרב בישראל שקרים, דברים שהוא פשוט לא אמר. דבריו של הרב יהושע שפירא, ראש ישיבת ההסדר ברמת גן ומבחירי רבני הציונות הדתית, כי הלהט"ב הם חולי הולך ומתפשט, מעוררים שעת נפש וכעס. חובה על מנהיגים ומחנכים להעביר מסר של סובלנות והכלה, גם ובמיוחד כלפי אלו שלא שותפים באופן מלא לדרכם והשקפת עולמם. הדברים האלה מצטרפים לקריאתו של יושב ראש יש עתיד, יאיר לפיד, להדיח את הרב מתפקידו. החולי היחיד שהולך ומתפשט זו השנאה לאחר והלבנת הפנים. רבנים כמו הרב שפירא לא ראויים לחנך תלמידים. הרב יהושע שפירא, שלום, לילה טוב לך אדוני. ערב טוב, מבורך. ראש ישיבת ההסדר ברמת גן. אני רוצה תחילה שנשמע את הדברים שאמרת אמש בוועידת האיחוד הלאומי. הנה. יש חולי שהולך ומשתלט, ואנחנו נכנסים למדינה שיותר ויותר נראית כמו להט"ביסטן. מי שאומר משהו על משפחה אמונית ובריאה, הוא מיד נחשב לאיזה אדם שיש לו פוביות. זה לא יש לו פוביות, הוא הפוביה, הוא קיצוני, בגלל מה? בגלל שהוא אמר דעה שמאז ומעולם הייתה הבסיס של כל האנושות והבסיס של כל התורה. הרב שפירא, תסביר לנו קודם כל מהו אותו חולי שהולך ומשתלט כדבריך, למה התכוונת? יש ויכוח, ויכוח לא פשוט. על מהי משפחה, מהו תא בריא, ואנחנו מחזיקים בדעה שהיא נכונה גם אנושית וגם תורנית. שמשפחה היא אבא, אמא וילדים. יש אנשים שקשה להם, צריך לטפל בזה בנפרד. אבל יש נורמה, יש תרבות שמובילה לכיוון נכון. אנחנו ברוך השם אנשים מאמינים ובריאים, ואנחנו מקיימים משפחות בריאות, נפלאות, וגם מניפים מעליהם דגל, שזאת הדרך, זה הכיוון, לשם צריך ללכת. אז תסביר לי, אתה אומר, אנחנו אנשים בריאים, ומנגד אתה מדבר על אותו חולי, מזה אנחנו צריכים להבין שהמשפחות במודל ההוא שלא מקובל עליך ולא מקובל על ההלכה, זה החולי שאתה מדבר אליו, או, אתה, או השיח הוא החולה בעיניך? אז אני דיברתי על השיח, שאנשים שמכוונים במשפחה בריאה, פורחת, יהודית, שורשית, כמו בכל הדורות, פתאום מפחדים להגיד את דעתם. סותמים את פיותיהם, מתייחסים אליהם כמשהו שהוא מחוץ לגבול הלגיטימי, הוא הזוי, ועוד יותר מכך, הוא לא יכול להיות שותף בשיח. על זה אני דיברתי, החולי של סתימת פיות, שאומר רק מי, שיש לו את הדעה הנכונה, הנאורה במרכאות, שמפרקת את המשפחות, הוא יכול לדבר, הוא יכול לומר את דעתו. אבל מי שממשיך את מה שקיבלנו מסיני, את מה שכל האנושות וכל הפריחה של החיים בעולם תלוי בו, משפחה בריאה, נורמטיבית, אבא, אמא וילדים, הוא לא יכול לומר את דעתו. ברגע שהוא פותח את פיו, כולם מתנפלים עליו. והשיח החולה הזה, כפי שאתה מגדיר אותו, הוא מביא אותך למסקנה שאנחנו חיים בלהט"ביסטן כהגדרתך. נכון. הסיום הזה מלמד בדרך כלל על איזה דיקטטורה, על איזה שלטון עריץ שדוחק ומדכא את המיעוט שחי לידו. ואני חושב שמבחינה תקשורתית תרבותית יש פה דיכוי שנעשה בכוחניות, שנעשה עם הרבה מאוד רמקולים, עם הרבה מאוד מילים חמורות, חריפות, שמנסות לסתום את הפה, להלך אימים, ולא לאפשר לדעה הבסיסית, השורשית, היהודית, משכבר הימים, לבוא לידי ביטוי בכלל. כי אתה יודע, אומרים לנו שבמסגרת אותה דעה שורשית יהודית, קיים כמובן גם המונח בצלם אלוהים ברא אותם. כלומר, אנחנו צריכים לקבל את כל מי שחי סביבנו, אולי במידה מסוימת גם צורות חיים אחרות. אני מניח שאתה פרשן מסוג חדש, כי כל הפרשנים שאני מכיר על הפסוק הזה,
מפרשים אותו באופן אחר לגמרי. אתה חכם מבין שנינו, אז הנה, אני אומר לך מניסיוני הדל, אז אין לנו ויכוח. שזה לא הפירוש של הפסוק. כן. אבל, אנחנו לא מבקשים להיכנס לחייו הפרטיים של איש. אנחנו מבינים את העולם, ואנחנו שמחים גם שיש חופש דעות, יש אפשרויות של כל אדם לעשות בתוך ביתו כפי שהוא חפץ. יש לנו ויכוח על השדה הציבורי, על התרבות, על הכיוון, על הרמקולים. מה שם נאמר? והתחושה שאני באתי לבטא נבעה מכך שמנהיג, שאני לא נכנסתי לשמוע וגם כאן אני לא אכנס, אני רוצה לעסוק במהות ולא באדם, אמר שהבעיה של הציונות הדתית, שהערב הזה עסק בדת ומדינה של הציונות הדתית, היא שהיא נתפסת כהומופובית. וזה הוא אישים אותנו. מישהו בתוך הציונות הדתית, כשיח פנימי, ברעיון בעיתון בשבוע האחרון, אני לא נכנס לפרטים, אבל הוא ציוני דתי עם כיפה על הראש, אמר שיש בעיה תדמיתית שלנו, אנחנו נתפסים כהומופובים וקיצוניים, וצריך להתגייס לטפל בזה. זה הבאתי בכותרת דבריי, במה שאתה הקלטת, שתי דקות קודם. ועל זה הגבתי ואמרתי, שאדם מתוך הציונות הדתית מצייר אותנו, כאילו הבעיה שלנו, זה שאנחנו הומופובים, לצייר אותנו כבעלי פוביות, שמסתובבים בעולם עם איזה פחדים מהתופעה שהולכת ומתפשטת אולי, אבל היא לא מפחידה אותנו. עם מזקיקת טיפול, דיון, אמירה ציבורית, הכוונה, חינוך, אבל לא פוביה. הרב שפירא, אבל אתה יודע, אנחנו שומעים אותך מתייחס לסוגיה הזו של משפחה, ואנחנו שומעים רבנים אחרים מתייחסים לסוגיית הגיוס, ועושה רושם, ואני מדבר כרגע על השיח הזה, שאתה כמובן מכוון אליו, שאנחנו מדברים כל הזמן על איזה שני קווים מקבילים, שהרבנים מדברים בשפה התורנית, בשפת ההלכה, נותנים את הפירוש שלהם לדברים, והפוליטיקאים והעיתונאים מדברים באיזושהי שפה אחרת, בשני קווים שלעולם לא ייפגשו. לא יודע אם לעולם, הנה אנחנו מפגשים. אנחנו משני השפות כביכול. נראה לי שנעים לנו ביחד והכל בסדר. אני חושב שיש מפגש, יש גם פערים, ולפעמים גם מנצלים אותם בכוונה תחילה, לוקחים משפט ומציירים אותו באופן אחר מהמקור שלו, גם מהתוכן וגם מההקשר התרבותי הכללי שבו הוא נאמר, ומנסים לגנות אותו בעיני הציבור, להראות אותו בצורה שאינה ראויה. זה מעשה שהתקשורת עושה לא רק לרבנים, היא עושה את זה גם לכל הדמויות שהיא עוסקת כן. בהם מדי פעם, ולפעמים זה יותר לגיטימי, לפעמים זה פחות לגיטימי, לפעמים זה עוד פחות לגיטימי. אני רוצה לנצל את המפגש הזה שלנו, אולי גם לשמוע את עמדתך בסוגיית הגיוס, אפרופו המשבר הקואליציוני שאנחנו חווים בימים האלה. אם ניגש לפוליטיקה, אז אני הייתי שמח להגיב קודם להצעה פוליטית שהייתה היום איש פוליטי, שביקש להעביר אותי מתפקידי. עכשיו הכוונה שלך ליאיר לפיד. עכשיו הכוונה שלי ליאיר לפיד, כן. וזה נכון. אני רוצה להודות לו מאוד על ההצעה הזאת. אני אסביר למה. בגלל שהטענה שאני טענתי, שיש כזאת תופעה של דטופוביה, שפיות פוביה, הוא הדגים אותה בדיוק, הוא המחיש את מה שאני אמרתי. ברגע שרב אמר את דעתו, ואני אמרתי שהחולי הוא שלא נותנים לנו לדבר וישר אומרים שאנחנו הומופובים, כי במצע של האיחוד הלאומי שעליו התבקשתי לדבר, כתוב שאנחנו לא נוגעים באף אחד במה שהוא עושה בביתו. אבל אנחנו מחנכים ומכוונים למשפחה של אבא ועם הילדים, המשפחה היהודית, מאז ומעולם. וכשאני פתחתי את פי להסביר את התופעה הזאת, מיד ההצעה הייתה להעביר אותי ממשרתי. כלומר, מישהו מנסה להלך על האימים, לסתום את פי, אבל לא עליי, אני רק נציג. וכשהוא מאיים עליי, הוא אומר לכל השאר, אם מישהו יקרם לפתח את הפה פעם, אנחנו נעשה לו כמעשה הזה. אנחנו מיד נעות עליו, אנחנו מיד נערר את כיסו, תיזהרו. תיזהרו, ישמרו ויזהרו. אף על פי שהוא יודע שלהעביר אותי ממשרתי, הוא כנראה לא יוכל. כן. זה לא תוכן הדברים. הוא בכלל לא כיוון אליי, אני לא הכתובת שלו. הכתובת שלו זה כל הרבנים וכל האנשים שרוצים להמשיך את תורת משה ואת היהדות המסורתית, מה זו מעולם. הוא רוצה לאיים עלינו שלא נדבר אלא רק מה שקשר בעיניו. וזה לא יצליח. הרב יהושע שפירא, אני מודה לך מאוד אדוני שבאת אלינו הלילה. תודה רבה לך. תודה רבה, ערב טוב.